שלום לכל הצדיקים היקרים והאהובים. בעזרת השם הדיבורים יהיו לרפואת נדב עמנואל בן דורית. שלח לו הקדוש ברוך הוא רפואה שלמה, יקום ממיטת חוליו במהרה, אמן כן יהי רצון. אהובים יקרים, בעוד כמה שעות זמן בחירות. יש מצווה לקום ולבחור, בפרט במקום שמוסיף כוח, עזר וסיוע לתורה הקדושה. אבל צריך לזכור שיש מצווה הרבה יותר גדולה, וזה להתנהג יפה אחד כלפי השני. זה לא לשנוא אחד את השני, לא לדבר אחד על השני. זה לא דברים פשוטים. רבותיי הצדיקים מגיעים למצב שמדברים על רבנים ומדברים על יהודים יקרים בעם ישראל. זה לא עושה נחת לקדוש ברוך הוא. לא משנה מי ייבחר בצורה כזאת, הקדוש ברוך הוא לא יהיה לו שמחה מזה. השמחה של השם זה לראות את עם ישראל היקרים גם במצבים של חילוקי דעות וגם במצבים שנקרא לזה מלחמות. מצפה לראות שעם ישראל מתנהגים אחד יפה לשני. זה התורה הקדושה. מי שמתנהג יפה זה התורה הקדושה. זה השמחה של השם יתברך. זה יותר חשוב מהכל. בואו אהובים יקרים לא נשכח מה עם ישראל הקדושים עברו לפני כמה חודשים באותה שבת. תדעו לכם אהובים שכל מה שקרה זה בגלל פילוג בעם ישראל. זה בגלל חוסר אהבת ישראל. זה בגלל שאחד שונא את השני בעם ישראל. בואו נראה לקדוש ברוך הוא שהתעוררנו. בואו נראה לקדוש ברוך הוא שלא שכחנו, שאנחנו זוכרים. ואנחנו גם משתנים לכבוד השם יתברך, שחס ושלום לא יצטרך לקרות איזשהו אסון בעם ישראל. אהובים יקרים וחשובים כל כך. אני לא אחד ששומעים לו, אבל אני מנסה להגיד קצת את דעתי, ומי שישמע מספיק אחד או שניים, זה יעשה טוב לקדוש ברוך הוא. בואו נאהב אחד את השני בכל מצב. לא נשנא אחד את השני. לא נדבר אחד על השני, לא נחליש אחד את השני. כל אחד יבחר איפה שהוא צריך לבחור. הכרת הטוב שהוא מרגיש כלפי מקום מסוים, שם ילך. ישאל את הרב שלו מה לעשות וכך יעשה. אבל בלי לזלזל או לפגוע באף אחד. לא בתנועה חרדית ולא בתנועה לא חרדית. להתחזק, להיות מאוחדים, לדבר טוב אחד על השני. לאחל בהצלחה אחד לשני. זה השמחה של הקדוש ברוך הוא. אם מישהו רוצה באמת לעלות בבחירות האלו ולשמח את השם, זה השמחה של הקדוש ברוך הוא. שלא נפגע ולא נזלזל ולא נחפיש ולא נחליש שום בריאה בעם ישראל. אם נתנהג ככה בזמן הגדול הזה, מובטח לעם ישראל הקדושים והיקרים ישועות גדולות, שמחות ונחמות. ובעזרת השם בקרוב ממש משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון.